ברשות הקהל הקדוש, ברשות המאזינים בבית, נאמר כמה דברי התחזקות, לפני שמורנו ראש הישיבה יגיע. היה מעשה לפני כמה שנים בקבלן במרכז הארץ. הקבלן הזה התחזק, שמע קצת שיעורי תורה, התחזק, והחליט שהוא מקבל על עצמו שבת, שמירת שבת. הוא לאט לאט הבין מה זה אומר לשמור שבת, הוא לא ידע בהתחלה, אבל דבר ראשון הוא ידע לעבוד, הוא לא עובד בשבת, הוא לא מתעסק עם שום דבר מהמלאכות שיש לו שקשורות לעבודה שלו, שום דבר. שבת זה, קודם כל זה מנוחה לנוח, זה מה שהוא מקבל על דבר ראשון. היה לו שותפות, היה לו ציוד שלו, שקי מלט, כל מיני דברים ששייכים לו, והיה לו שותפות במחסן עם עוד איזה קבלן אחד. קבלן ההוא לא היה שומר שבת. יום אחד, היה שישי, ככה סמוך לכניסת שבת, בא השותף שלו, זה שלא שומר שבת, אומר לו, תשמע, אמרו שיש תחזית, עומד לרדת גשם בשבת. הוא אמר לו, לא יודע, לא שמעתי משהו מיוחד בזה. כבר נכנסה שבת, שוב פעם בא אליו, אמר לו, תראה, כבר עומד לרדת גשם עוד מעט, ויש לך מלא שקי מלט בחוץ. שקי מלט האלה, אתם יודעים, נשפך עליהם מים, זהו, נגמר. יורד עליהם גשם, הלך, וזה הרבה, זה כמות גדולה של שקי מלט. תכניס אותם, אומר לו מותק, נכנסה שבת, אני נח, לא עושה שום דבר, השם יעזור לי שמה שצריך לקרות יקרה בעזרת השם. טוב, ככה היה, בלילה התחיל גשם קשה, הוא הלך, אותו אחד, אמר לו, תראה, אני את שלי מכניס. להכניס את שלך או לא, גם את השקים שלך? אמר לו, אל תיגע. אתה אל תעשה מלאכה בשבילי, לא תפתח ולא תדליק אורות ולא שום דבר. אל תיגע. מה שהשם רוצה לעשות, אני מקבל הכל באהבה. הלך אותו אחד, הכניס את כל השקים שלו, שומר שבת, נשאר עם מה שיש לו, אמר הכל בסדר, הכל לטובה מאת השם, וזה הכל בסדר. למחרת בבוקר, הוא ראה באמת שהעסקים שלו שנשארו שם בחוץ, הם נרטבו כולם ונהרסו, לא נשאר מהם שום דבר. תודה רבה. לא נשאר מהם שום דבר, אמר בסדר, זה הכל לטובה. מוצאי שבת, מדבר איתו השותף שלו, אומר לו, תראה, אני מאמין שיש השם. אומר לו, מה קרה? מה התחזקת? אומר לו, תראה מה זה. אני נכנס לג'וק באמצע הלילה, אני צריך להציל את כל השקי מלט האלה, ואני לא אאבד אותם. ואני עוד בראש אומר לעצמי, תראה את זה, זה טיפש, הוא מאבד ככה את כל הממון שלו. מה היה? הביא פועלים באמצע הלילה, התחילו להכניס את השקי מלט. מה שהוא לא ראה, בגלל שזה הלילה, שאת כל השקי מלט של השומר שבת, הם השקים שהוא לקח והכניס אותם למחסן, ואת השקים שלו הוא שכח בחוץ. כל אותם שקים שנהרסו, זה דווקא השקים שלו, ולא של אותו אחד שקיבל עצמו לשמור שבת בדבר הזה. לומר לך, תראה, יש מידת אמת. אתה אומר, הקדוש ברוך הוא ציווה אותי בדבר מסוים, אני עושה אותו, השם ידאג לי, תן לי את הישועה במה שאני צריך. אבל על מה שאני מצווה, אני חייב לשמור כמה שאני יכול, הכי חזק שאני יכול, ולהאמין שדווקא על ידי זה תבוא הברכה. רבותינו מספרים לנו בגמרא, מסכת ברכות, הגמרא מספרת על רב הונא הקדוש, היה לו 400 חביות יין. זה הון אדיר בימים האלה ודאי, בימים ההם וגם בימים שלנו, 400 חביות של יין. יום אחד הוא מגיע, רב הונא, למחסן, מסתכל, רואה כל 400 החביות יין האלה, כולם החמיצו, לא שווים כלום עכשיו. אוי ואוי, מה יהיה? אז הוא כאב לו על זה. אומרת הגמרא, רב הונא, תקיפו לי 400 דני דחרמא. 400 חביות יין החמיצו. לגבי רב יהודה אחוה דרב סלח חסידה ורבנן, ואמר לרב עדה בר אהבה ורבנן. באו לפניו חברים שלו מבית המדרש, חכמים. ואמרו לי, איך מנחמים אדם? יראי שמיים, איך מנחמים אדם? לא סתם תמכור לו, אתה צריך לתת לו דברי ניחומים שיקדמו אותו בעבודת השם. מה אומרים לו? איך הם מנחמים אותו? אמרו לו חבריו, אמרו לו לעיין מור במילי, פשפש במעשים. מה, סתם באים דברים על האדם? תראה מה עשית, זה מה שהם אומרים לו, תראה אולי איזה עבירה, איזה משהו, איזה דבר מסוים, ועל הדבר הזה בא, שום דבר לא בא סתם. אמר להם,
מה חס ושלום? ומחשידנה בעינייך הוא? זה רב הונא. רבותינו אומרים, כל שם שמוזכר בגמרא, זה מחיי מתים. רב הונא קדוש. מה, אני חשוד בעיניכם שאני עושה אלו עבירות? אבל הם ענו לו תשובה שעליה אין מה לענות. אמרו לי, ומחשיד קודשא בריחו דאבידינא בלדינא? נו, מה אתה חושב? שהשם עושה סתם דבר בעולם? אם קרה, יש לזה סיבה. זה אין מה לענות כבר. קיבל על עצמו. אמר לו, אי כמן דשמיע עליי מילתא למה? טוב, בסדר, תגידו, אם מישהו יודע עליי איזה דבר מסוים שאני צריך לתקן, אני צריך לשפר. אז בואו, שתספרו, תגידו לי מה היה? אמרו לי, אך ישמיע לן. ככה שמענו, שמה? דלא יהיב מור שבישה להריסי. רב הונא היה לו שדות. ובזמנם היו נוהגים, שמים אריס על השדות. אריס זה אותו אחד שאחראי על השדה, על כל הניהול השוטף שלו. והאריס הזה, איך השכר שלו, הוא מקבל חלק מן התבואה, חלק מן הדברים שהשדה נותן, הוא מקבל, זה השכר שלו על הדבר הזה. ורב הונא לא נתן לאותו אחד את אותם זמורות הגפן שהיו צריכות להגיע לאריס הזה, לא נתן לו. אמר לו, יש לי תשובה, אתם חושבים שזה סתם ככה? אני בדין עושה כך. ולמה? אמר לו, מקשביק לימידי מיני, הקגניב לכולי. הוא גנב האריס. הוא יום יום, הוא לוקח מפה קצת ומפה קצת, מתיר לעצמו מפה קצת ומפה קצת. גונב מהשדה, הוא גונב ממני. מה, אני צריך לשלם פעמיים? עשיתי חשבון, ראיתי מה הוא גנב, את החלק שלו כבר הוא גנב, הוא קיבל את החלק שלו, אני לא צריך לתת. בדין, אני צודק. אמרו לי, היינו דאמרי אינצ'ה, בתר גנבה גנוב וטעמה טעים. אומר רש"י, בתר גנבה גנוב, הגונב מן הגנב, אף הוא טועם טעם גנבה. אותו אחד שהולך, אפילו שבדין, אבל יש בזה את אותו הניחוח הלא טוב הזה. אז אמרו לו, לא, זה לא נכון. בעצם פסקו לו שזה לא הדבר הנכון לעשות. אתה את מה שאתה מצווה, אתה עדיין צריך לעשות, אתה צריך להפריש, תפריש. ומה שהוא עושה, הוא ייתן על זה את הדין. מה הנקודה שאני רוצה להדגיש פה? זה מה שהוא אומר להם עכשיו, מיד אמר להו, קביל נא עליי. די, פסקתם התורה, כך בסברה של התורה, אתם מבינים שכך צריך לעשות, קביל נא עליי. מיד אחרי זה אומרת הגמרא, קביל נא עליי דייב נא לי, איקא דאמרי הדר חלה ואבה חמרה. יש אומרים, הלך כל היין הזה שהחמיץ, חזר ונעשה יין. זאת אומרת, חזר לו כל ממונו בדרך נס. ואיקא דאמרי זה נשאר חומץ. כן? רק מה? אייקר חלה והזדבן בדמי דחמרה. יש אומרים לא, נשאר החומץ חומץ, אבל עלה המחיר של החומץ בעולם, ונעשה יקר כמו מחיר של יין. זאת אומרת, רב הונא להפסיד, הוא לא הפסיד. רב הונא קיבל בדיוק מה שהיה. מה הגמרא הזאת היא באה ללמד אותנו, רבותיי? אדם מצווה ללכת באמונה פשוטה ותמימה עם הקדוש ברוך הוא. אני מצווה בתורה לעשות את הדברים הללו, אני מצווה גם מחכמים לעשות את הדברים הללו, התורה וחכמים ציוו אותי. אדם שהולך עם זה בלב שלם, אדם ששומר על זה, אז בוודאי שהוא יראה כל הזמן את ההשגחה שיש מהקדוש ברוך הוא על ידי השגחת התורה. התורה עצמה משגיחה, אומרת, הוא שומר עליי, אני שומרת עליו. אבל האדם חייב שתהיה בו את מידת האמת, כל הזמן לשים את עצמו מול המראה, ולומר, האם אני באמת הולך באמת? התורה מצווה, אני מקיים, או שאני ממציא איזה סברות? מה זה ממציא? אפילו לפעמים יש סברות בדין נכונות. אבל זה סותר את העבודה שלי באמונה פשוטה. אולי הסברות נולדות מאיזה מקום מסוים, אז לכן מה? לא, אני אשים את עצמי מול המראה. מה התורה מצפה ממני? מה הקדוש ברוך הוא מצפה ממני? ככה אני אעשה בדיוק, אני אכפה את השכל שלי בדבר הזה. מיד מה הגמרא מלמדת? תדע לך, אתה מקבל את דברי התורה, אתה מקבל את הנהגת התורה, אתה מקבל את האמת של הקדוש ברוך הוא, אז אתה גם רואה את הישועה מיד אחרי זה. מה? הפוך, נס. יחזור החומץ להיות יין. או אתה יודע מה? לא יחזור. יישאר חומץ, אבל הוא יתייקר, הכל יסתדר. אבל מה אתה עושה? מה שהקדוש ברוך הוא מצווה אותך. אתה הולך בפשטות, אתה הולך בתמימות, אז בוודאי שאתה תראה את הישועה בדבר הזה. סיפור מדהים ששמעתי מספרים, שבאחד מהמחנות
התקבצה חבורה גדולה, הרשעים האלה, יימח שמם הנאצים, היו מכניסים כמויות גדולות של יהודים, ובכל פעם שרוצים להרוג אותם עם תאי הגזים. באחד מהפעמים האלה, בתוך קבוצה גדולה מאוד, נכנסה גם קבוצה של בערך 10 בחורי ישיבה, בני 16. נדמיין רק את הסיטואציה הנוראית הזאת, עומדים כל היהודים האלה בפנים, ערומים, ובנקודה כל כך קשה הזאת, ובהשפלה הזאת שלהם, עומדים הבחורי ישיבה האלה, אחד מהם קיבל פתאום פרץ כזה חזק של עוז, אהבת השם. הוא מסתכל על החברים שלו, אומר, רבותיי, כך נגזר, מה נעשה? הוא אומר, אבל אנחנו, מה, נמות בעצב? הוא אומר, אם השם גלגל ככה, אז אני לא יודע, יתחזק מתוך זה, אמר, בואו נשיר לפחות. נשיר ונתחזק ונשיר ונתחזק ונראה להם שאדרבה, אנחנו שמחים במה שהשם עושה איתנו. והוא התחיל לשיר, אשרינו, מה טוב חלקנו, מה נעים גורלנו, בניגון כזה מקפיץ, ושר את זה עוד פעם, והוא מדביק את כל החברים שלו, והם כולם שרים את זה ביחד, ולאט לאט הוא מדביק את כל החדר, כל מי שהיה שם איתו בחדר, כל היהודים מתחילים לשיר ולשיר ולהתחזק ולהתעורר. לא מבינים, הגרמנים מסתכלים, נכנס הקצין שאחראי על הדבר הזה, הוא צועק עליהם, שקט, תשתקו, שקט, לא שומעים לו, ממשיכים לשיר. איזו סיטואציה מדהימה, מי מסתכל על הדבר הזה. בתוך התאי הגזים, בנקודה הכי קשה, הכי נוראית, שרים, אשרינו, מה טוב חלקנו, מה נעים גורלנו, שרים. הוא אומר לו, הוא רואה את אותו אחד שמציס את כולם, מסתכל עליו הקצין, הוא אומר לו, תשתוק. הוא אומר לו, אני לא אשתוק, וממשיך לשיר, תשתוק. ודיון כזה וריב, ויכוח מתחיל להתנהל ביניהם, הוא מרים עליו נשק, הוא אומר לו, תשתוק או שאני יורה בך. הוא אומר לו, תראה איפה אנחנו, מה? ממילא עוד מעט חס ושלום. תראה, תעשה מה שאתה רוצה, ושר. הוא אומר לו, תגיד לי, על מה אתה שמח? מה אתה שר? על מה יש לך לשיר? הוא אומר לו, אתה נותן לי את המתנה הכי טובה בעולם. אם הייתי יכול, הייתי מנשק אותך על המצח. הוא אומר לו, איזה מתנה אני מנהל? והם שרים כולם בינתיים, שרים. הוא אומר לו, איזה מתנה אני נותן לך? הוא אומר לו, תשמע טוב. הוא אומר, תראה, יש מאן דאמר אומר שיהודי לא נשפט לפני גיל 20, בבית דין של מעלה. וגם אם כן, תראה, אנחנו ברוך השם באנו, אנחנו יראי שמיים, גדלנו, לפני 3 שנים, 2-3 שנים, אז חגגנו בר מצווה, ונכנסנו לישיבה, ואנחנו לומדים תורה, ומתחזקים ביראת שמיים והכל. סך הכל אנחנו משתדלים להיות יהודים טובים. הוא אומר, תראה, ואתה עכשיו בגיל כזה צעיר, הוא בא, הוא לוקח אותם, הוא הורג אותם. אז בעזרת השם, על ידי הדבר הזה, וגם הקידוש של שמיים, למות על קידוש השם, מה שיעולה להם, הוא אומר, הם יזכו למקום גבוה מאוד מאוד בגן עדן. בזכותך, אומר לו, בזכותך אנחנו נזכה. אז הוא אומר, אתה מבין, יש לי שמחה גדולה מהדבר הזה, השתבח שם הולד, עוד פעם שר לו בפנים, אשרינו, מה אתה מפגן? יצא משם הקצין הזה מעוצבן, יצא החוצה, עשה איזו התייעצות עם האנשים שם, הם בשבילם כל דבר שהוא, איזה שמחה שיהיה ליהודי במצוות, חס ושלום, מתייעצים, חוזר לבפנים, מסתכל על היהודי הזה, אומר לו, יהודי, אתה תהיה שמח מהמעשה הזה שם, היום לא תמות. זה ישמח אותך, אז היום לא תמות. היום אני לא אתן לכם למות. אז הוא אמר, נעשה לכם מינוי הדין. כל יום נגיד אולי היום, אולי לא היום, או כן היום. היום לא תמות. יצאו משם היהודים האלה, התלבשו, חזרו למחנה. הם מעידים, זה אותו אחד מספר את זה, מעידים שרוב היהודים שהיו באותה קבוצה, באותה אקציה שנכנסו בפעם הזאת, רוב היהודים האלה שרדו את המלחמה. עלו לארץ ישראל, הקימו משפחות ושרדו את השואה בדבר הזה. מה זה? יהודי בנקודה הכי קשה, די, תתמסר. לא! אני רוצה להתחזק, להתעורר באמונה בנקודה הזאת, לראות עד רבה מה השם רוצה ממני, מה שאני אעשה בהתנהגות, ואני אתחזק, ואני אתן את כל נפשי על מה שהשם רוצה. הוא אומר, אני לא יודע אם הוא עשה את זה בשביל הישועה. הוא עשה את זה מאותו פרץ של אמונה, אבל מיד מה הוא ראה אחרי זה? מיד הוא ראה אחרי זה ישועה גדולה. למה? הוא זרק את עצמו על השם, הוא אומר מה שהשם יעשה, הכל טוב. אבל מה האמת לאמיתה? אני לא סוטה מהדרך של המוח, כל הזמן יהיה תפוס, יהיה נעול על הקדוש ברוך הוא מכוון אותי, הוא מוביל אותי לאן שאני צריך ללכת. רבותיי, תראו, אורחות צדיקים כותב דבר מדהים. אורחות צדיקים
כותב כך. אומר אורחות צדיקים, דע, כי כאשר ישקול האדם כסף וזהב במאזניים, כמו שהאדם מדקדק במידות, עכשיו הוא עובד עם כסף, עם זהב, מדקדק מידה כזאת ומידה כזאת, יש פה יותר, יש פה פחות. כאשר ישקול האדם כסף וזהב במאזניים, ועל ידי המדידה הוא מבחין בין קל לכבד, אומר אורחות צדיקים, כך ישקול האדם החכם במאזניים להבין השקר והאמת. ככה הוא צריך לבחון את החיים שלו ולהסתכל ולראות את ההבדל בין שקר לאמת. מה האדם צריך לבחון בעצמו בין שקר לאמת? אומר אורחות חיים, ויש חילוק בין שקר לשקר. כיצד? האומר על העץ שהוא זהב, אותו שקר ידוע הוא. אף אחד לא יטעה לדמות בין עץ לבין זהב. אבל האומר על נחושת כלל שהוא זהב, תראו, היום לפעמים עושים תכשיטים, זה מצופה זהב, זה לפעמים לא מצופה, זה רק דמוי זהב, דומה מאוד, קרוב מאוד, קשה מאוד להבחין. הוא אומר, האומר על נחושת שהוא זהב, אותו שקר צריך הבחנה. פה אתה צריך להתאמץ ולדייק ולדקדק יותר כדי להבחין ולעמוד על ההבדל ביניהם. כי יש לשניהם דמות אחת, ויש זייפנים העושים דמות הנחושת כדמות הזהב, ואז אפילו הבקיעים אינם יכולים להבחין כי אם בקושי גדול. אומר אורחות צדיקים, כך בדיוק עניין המחשבה של היהודי. אומר אורחות צדיקים, יש מפולפל ועושה סברות לקיים השקר עד שנראה שהוא אמת. יש אדם מפולפל, עולות לו סברות, הוא יכול להעמיד דברים, אפילו עכשיו זה לא נכון, אבל על ידי סברות הוא יצליח להסביר שזה כן נכון. זה נראה שקר, הוא יצליח על ידי סברות להסביר שזה אמת. עושה סברות לקיים השקר עד שנראה שהוא אמת. אבל החכם מבין כל אחד להבדיל בין השקר ובין האמת. וזה דבר ידוע לכל, אומר אורחות צדיקים, שהשקר והאמת חופים בלב אחד. יש אדם מזויף, אפילו שיודע בוודאי שהדבר שקר, הוא נמשך אחריו. כל שכן, כשיש ראיות לצדדים לשקר שדומה להיות אמת. אם אני יכול להטות את זה, הרבה יותר נוח. שבוודאי יימשך אחר שקרו. אבל יש אדם אמיתי, ולא יעשה שקר, אלא כשיש סברות לא לשקר. אז הוא נמשך אחר השקר. הוא אומר אורחות צדיקים, החכם יכחיש הסברות של שקר בחוכמתו. יבוא לפניו הדבר, והוא יתחיל לבחון, הוא יגיד, אני לא יודע, כרגע המחשבה מתה לי את זה, שאולי כן נכון שאני אעשה את אותה פעולה. כן שאני אחשוב את אותה מחשבה. למה? יש סברה כזאת, יש סברה כזאת. ואז הוא יתחיל לשלול, להגיד, לא נכון, הסברה הזאת היא לא אמת, היא יוצאת מדבר כזה, היא יוצאת מפה, יוצאת משם. יש לו מצפן שנמצא על המקום הזה שנקרא אמת. אני קודם כל מעמיד את האמת. המטרה שהיא אמת תקדש את האמצעים. פה אני אמצא את הדרך שלי. החכם יכחיש הסברות של שקר בחוכמתו. ויש לך לדעת, אומר אורחות צדיקים, שכל אדם נמשך אחר סברותיו ואחר מידותיו. העצל יעשה כל סברותיו אחר העצלות, וכן הכעסן אחר כעסו, וכן הגאה אחר גאוותו, וכן כל המידות שבארנו לפי המידה שיש בו הוא עושה. הפזרן אחר הפזרנות, הצייקן וכולי. אומר בסוף, והחכם האמיתי, אדם שהוא רוצה להיות איש אלוקים אמיתי, אומר אורחות צדיקים, צריך להסיר תחילה ממנו כל המידות הגרועות, כדי שלא תמשכהו המידה שיש בו לפי עניינה, ואז יוכל להשיג האמת, כי המטרה כדי שיהודי יוכל לגדול, הוא חייב שתהיה בו את מידת האמת. על ידי מידת האמת, אז הוא יכול לעמוד. רבותינו אומרים בגמרא בשבת, אומרים שאמת ושקר הם נבדלות אפילו באותיות שלהם. שקר זה 3 אותיות, כן? שמסודרות אחת אחרי השנייה. בסוף האותיות. אמת זה אותיות שמקיימות את כל האותיות. א', תחילת כל האותיות, ת', סוף כל האותיות, מ', באמצע, כל האותיות, כל החוכמה עומדת עליהם. עוד אומרים חז"ל, אומרים, תדע,
שקר זה אותיות שין, קוף, רש, עומדות על רגל אחת. שין, כמו שכותבים אותה, בדפוס עומדת על רגל אחת, קוף על רגל אחת, רש על רגל אחת. אבל אמת, תראו, כל האותיות עומדות על שתי רגליים, זה יציב. כשיש לאדם אמת, יש לו יציבות, על ידי יציבות הוא יכול להתקדם. זה לא קראי תרנגולת. זה מידת האמת שרבותינו אומרים שצריך לדבוק בה. וכשהאדם מכניע את עצמו תחת האמת של הקדוש ברוך הוא יכול לגדול, הוא יכול לראות ישועות, הוא יכול לראות השגחה. אבל הוא חייב להכניע את עצמו למידת האמת. תדעו לכם שהיה סיפור בזמן צוק איתן, מספרים ששם סיימו איזה יום לחימה ולא יכלו לצאת החוצה, אז לפעמים תופסים בתים בתוך עזה, היו בתוך איזה בית מסוים, והם נמצאים שפופים, לא להיפגע מצלפים, לא כלום. ובזמן שהם נמצאים שם, אז כנראה נשלחו חבילות מן הארץ, אולי ילדים שלחו כל מיני חבילות של ממתקים, דברים כאלה וכו'. אז אחד החיילים שם, אדם לא דתי, הוא שלח ככה יד לווסט שלו שם מאחור, הוא מוציא, כנראה זה חבילת הרגליות כזאת, נוצצת, קורצת שם על החייל הזה, אחרי יום לחימה הוא רעב, ובזמן שהוא מוציא אותה, הוא בא כבר לאכול אותה, כולו רעב, לטרוף את כולה, הוא הופך, הוא רואה מכתב מודבק על החבילה הזאת מאחורה, ושם כתוב באותיות של ילדים, כתוב חייל יקר, תראה, השם ישמור אותך שתחזור בריא ושלם הביתה, אבל אני בקשה אחת לי אליך, לפני שאתה אוכל תברך מזונות. אנחנו מקבלים בברכה, בורנו ורבנו ראש הישיבה.